שולט בי, אז אתה פשוט יכול לקרוא לך משהו פתאום. לא הבנתי. אם אתה לא מוציא לעצמך תירוצים של משהו שולט עכשיו בחיים שלי, או אומר לעצמך, זה לא בשלילתי, כדי להרגיע את עצמך, אבל אני ככה. לא, אבל זה כן לא בשלילתך, אני מסביר. אני אומר, אם אתה לא אומר את זה, אז אתה מפחד. אתה מפחד מזה שיכול לקרוא לך. לא הבנתי, אני אומר שאם אתה חושב שיש לך בחירה חופשית חלקית, אז יש דברים שאתה מפחד בהם, יש דברים שאתה לא מפחד. אבל אם אתה אומר, שנייה, אבל אם אתה אומר שאין לך בחירה חופשית בכלל, יש לזה גם את הנגטיבי שלו. ברור, שאתה מפחד, אתה לא יכול לשלוט. בשום דבר. ברור. בסדר, אוקיי. ואם אתה לא מוציא תירוצים, שכדי להרגיע את עצמך, הוא אומר לעצמך, אין, זה לא משלטי, אז בסדר, אני נח עכשיו, אז אתה מפחד פשוט שיקרה לך משהו. בכל רגע. אז מה, אז... זה משהו אמור. לרעה. אבל אתה אומר, לרעה. זה לא בשביל. לא, לא, לא קשור לתירוצים. אם אתה מבין שככה זה, אז אתה... עכשיו אנחנו נעשה... רגע. יאללה. אבל אתם לא באחרי הסדור, בוא נקרא עוד... רגע, איפה הם? רגע, אני באמת לך. אני יודע בשביל זה, אני רוצה לסדר. סתם, כן. אני לא הבנתי עוד. אם אני עכשיו במצב החדש, אין לי בכלל שליטה, אני לא יכולה לתת יותר גרוע ממקודם. כי גם אם מקודם לא אתן בכלל שליטה, למרות שחשבתי. אני מסכים איתך, שמבחינה אובייקטיבית, לא יכול להיות, אף פעם לא יכול להיות לך יותר גרוע או פחות גרוע ממה שזה באמת. אם את באמת טוב לך, אז לא משנה מה חשבת, טוב לך. אם רע לך, לא משנה, אני מסכים איתך. אבל בחוויה שלך, יש בן אדם שחושב, אומר, חסכתי לפנסיה, יהיה לי כסף, יש בן אדם שמבין שגם זה שהוא חסך, זה לא יעזור לו. עכשיו, גם קודם זה לא היה, גם קודם זה לא עזר לו, אבל הוא לא ידע שזה לא עוזר לו. יש בן אדם שסוגר את הדלת, דוגמה. יש בן אדם שסוגר את הדלת הבית, אומר, לא ייכנסו גנבים. הוא רגוע. עכשיו, הוא לא יודע שאם הגנב ירצה להיכנס, יש לו גם לגנב את המפתח. עכשיו, ברגע שהוא יודע, גם קודם היה לגנב את המפתח, אבל עכשיו הוא יודע שלגנב יש את המפתח, אז הוא פחד יותר. את הבנת? את הבנת? גם קודם דוגמה, נגיד שעכשיו מישהו גנב לך את המפתחות, דוגמה, נגיד שעכשיו מישהו רוצה לרצוח אותך, בסדר? אבל את לא יודעת על זה. נראה, מישהו רוצה נגיד לרצוח אותך, ואת לא יודעת, את בסכנה. עכשיו, אם מישהו רוצה לרצוח אותך, עכשיו, את בסכנה. אבל אם את לא יודעת על זה, אז טוב לך. ואם את יודעת על זה, אז יותר רע לך. עכשיו, גם קודם הוא רוצה לרצוח אותך, רק לא יודעת, אז היית רגועה. גם קודם יכולת בטעות לעשות איזה טעות, רק לא ידעת, עכשיו אתה יודע. עכשיו אתה מודע לזה שאתה לא שולט בעצמך. אתה מודע, אתה מודע לזה שאתה... זה סוג של ההיבטלות בעצם? כן. אז למה כל הדיבורים האלה ש... נגיד אם אני חווה שבאמת אין לי בחירה חופשית, אז זה מין השתחררות כזאת עם כל ה... זה לא פסקה. מי אמר את זה? ממני שמעת את זה? לא, אבל קוראות אחרת. לא, כאילו... שמה, שמה? זה... המידע הזה אף איפשהו, בראש, כאילו, איפשהו... כן, אני חושבת שזה משהו דתי עכשיו. רגע, רגע, לא, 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 רגע, רגע, רגע. מה לא? לא, חושבת שפשוט... יש מושג כזה, let it go כזה. לשחרר. כי כל מי שאמר לך שאין בחירה זה טוב, אף אחד מהם לא היה כולו בהם בחירה. כמו שאמרתי לך קודם, אם היית כל היום בנשימות, היית סובל כמו שאתה סובל מהמריבה. עכשיו, למה זה טוב? כי אתה אומר, כן, נו, זה כל כך טוב. חכה, תהיה שם קצת, תראה שאתה סובל. זה רק החלפת סבל בסבל. כל מי שמוכר לך את הרעיון הזה של השחרור, הכל מאלוהים, הכל מאלוהים, הכל מאלוהים, הוא לא היה כל כולו בחוויה שהכל מאלוהים, כי מה כל כולו בחוויה שהכל מאלוהים, הוא היה מפחד, אומר לך, זה גרוע כמו שלא מאלוהים. שתיהם גרועים. וזה התירוץ שדיברתי עליו מקודם. מה זאת אומרת? תירוץ הדתי, ששום דבר לא בשביל דתי. שאלוהים... אני רק טוען שאף אחד לא הלך עד הסוף. נכון. אף אחד לא הלך עד הסוף. אני אומר לך, אם תלך עד הסוף, עכשיו, כשאנחנו קוראים בספר, זה עושה לך סוג של דימון מודרך, כאילו, כי אתה בעצם כבר יכול, כאילו, זה מחוסך לך את המהלך. במקום שעכשיו אתה תשב במערה 3 שנים, צריך לך, אין לי בחירה, אין לי בחירה, אין לי בחירה, אין לי בחירה, ואז תבין שזה לא פתח כלום, ואז תתקדם קדימה. אני כבר עכשיו אומר לך, אתה רואה, שים לב, גם זה לא עוזר, גם זה לא עוזר, ואז תרוץ למקורי. לא רק זה, זה גם הדברים האלה מעוררים לך בתת מודע, זה מעורר לך שם את העסק. עכשיו אנחנו נעשה הפסקה, נסביר לכם על מה סיבת ההפסקה. כדי שיהיה יותר זמן להתבוננות, לפני שאנחנו מתחילים דברים נוספים. כאילו, כי אני רוצה להתבונן, שתהיה התבוננות, ואז נעבור להמשך.